היי, חג שמח. כולם מדברים על להסתגר בבתים ולתפוס מרחק, וזה נכון וחשוב כל כך כל כך, אבל יש נושא אחד שלא מדברים עליו מספיק, וזה הילדים הרבים שנמצאים בתוך הסיטואציה הזו, ולא קל להם בכלל. בימים אלה לא תמיד פשוט להיות גיבורים. אז אם אתם מרגישים שאתם צריכים מישהו לדבר איתו, מישהו שיכול לעזור ולהקשיב, המועצה לשלום הילד כאן בשבילכם. אתם לא לבד. יש מי שיעזור לכם. אני מאחלת לכולכם חג פסח שמח ובטוח ובריא, ושנחזור מהר מהר לשגרה.